ויוסי שחר. אנחנו כאן בשביל להציג לכם את המיזם החדש שלנו, אז בואו נתחיל. בואו נתחיל. מתן. כן, סש. בואו נספר לך מה קרה לי אתמול. אתמול בבוקר גייצתי את החולצה לקראת עוד יום במשרד, כמו שאתה רואה, אני לא מגייץ טוב. בדרכי לשם עלה בגופי בראשי המחשבה. קיביתי את המגייץ, לא קיביתי את המגייץ. ומה אם הוא דולק? מה הסיכוי שזה יגרום לדלקה בבית? מה אפשר לעשות עם זה? אני אגיד לך, סש, אל תרגיש יוצא דופן. רבים מהנזכרים יודעים שלטעמם מכשירי חשמל חמים מסוכנים מאוד כאשר נשארים ללא השגחה בבית. ולא מדובר רק במגץ, מכשירי חשמל חמים כמו תנור, מחליק שיער, רדיאטורים ודומיהם. מהווים סכנת חיים כאשר נשארים דלוקים ללא השגחה. תשמע, רציתי לחזור הביתה, אבל כשהסתכלתי על השעה, ראיתי שאני מאחר לעבודה ולא רציתי לחזור הביתה כדי לגלות שסתם חזרתי ושרפתי את הזמן שלי לשווא. אז אני אגיד לך, 58% מהנזכרים מעדיפים במקרים כאלו לעזר בשכנים או חברים, מישהו שיכול לקבות את זה. כן, אבל במחשבה שנייה, לא תמיד הם יהיו זמינים. אז תוכל לספר לי על מספר אלטרנטיבות כדי לפתור את כל הבעיה הזאת? בטח, בשבילך. אז האופציה הראשונה היא לרכוש מערכת בית חכם שמזהה את השריפה על ידי חשני חום ופועלת בהתאם ומקבלת באופן אוטומטי. רעיון מצוין, אבל אח שלי אני סטודנט, אין לי כסף. אז בשבילך האופציה השנייה שעומדת היא הרכבת שקע טיימר שיסייע בכיבוי המכשיר והדלקתו לפי שעות מכוונות מראש. ומה אם שכחתי לכוון את הטיימר לשעה הרצויה והוא לא נמצא בהישג ידי, כיצד אוכל לשלוט עליו מרחוק? עד כמה אתה מוכן להתאמץ כדי לקבות מכשיר חם שנשאר דלוק בבית? ידעת ש-68% מהנזכרים מוכנים להתאמץ מאוד כדי לוודא שהמכשירים החמים בבית קבועים בעת עזיבתם, לעומת 5% שלא מוכנים להתאמץ בכלל. אז לשם כך, סש, פיתחנו עבורכם את אפליקציית ה-Housekeeper, ניתנת להורדה בחינם לכל משתמשי הסמארטפונים, ומגיעה עם שקע מותאם הניתן לרכישה בכל חנויות הקולבו במחירים נוחים, כך שיהיה ניתן לרכוש מספר רב של שקעים לכל מוצר חשמלי בבית. אז רגע, איך זה עובד בעצם? נניח, רק נניח, שקמת בבוקר וגייצת את החולצה שלך רגע לפני שיצאת מהבית. ועכשיו יצאת מהבית והשארת את המגייץ דלוק. שקע האוסקיפר יזהה בתוך כמה דקות חוסר תנועה מסביב למכשיר החשמלי ויקבע אותו. מה, שמש, ומה אם אני רוצה בכלל שהוא יישאר דלוק? דלוק באוטומטי? שאלה מצוינת. זה בדיוק מה שמייחד את המכשיר שלנו. לצד המכשיר ישנו ברקוד שתוכל לסרוק באמצעות אפליקציית האוסקיפר, שתזהה מכשיר חשמלי ותוכל לשמור אותו במאגר הנתונים הפרטי. באותה צורה, תוכל לשמור במאגר את כל השקעים בבית, וכשאחד המכשירים נחבא, הסמארטפון יקבל הודעת אודות כיבוי המכשיר, ולך תינתן אפשרות הבחירה להשאירו כבוי או דלוק. בנוסף, בלחיצה על שקע במאגר ניתן לבחור כיבוי הדלקה של הפעולות. האוסקיפר הוא אופציה אולטימטיבית לשמירה על ביתכם. הוא זול, הוא יעיל והוא נמצא בכל מקום. הוא קל לשימוש וידידותי למשתמש, חוסך בחשמל וכמובן בטיחותי ביותר. רבים מהנזכרים שנשאלו לדעת האוסקיפר אמרו שבוודאות ירכשו אותו ברגע שיצא לשוק, מה שהופך את רוב בתי המגורים בארץ לבטוחים יותר, ואולי בעתיד, כמו שחובה על כל מוסד להתקין אביזרי בטיחות כמו גלאי עשן, יהיו חייבים גם להתקין את האוסקיפר. כשיש לך האוסקיפר, הכל נתון תחת שליטה. תגיד, הוא גם מגייץ או שרק שומר על הבית? תודה רבה לכם.